הרבה דיברו עליי, כל כך הרבה ביקורת קיבלתי בתקשורת. שמו את הפנים שלי לשער של עיתון וכתבו שאני משל הרקנות של הטלוויזיה. כל אחד אחר היה מת מזה. יש דברים שאני אפילו לא רוצה כאילו להגיד לכם, כי לא מגיע להם שאני אעלה את זה שוב, שאנשים בכלל ידעו על זה. זה פתאום היה סוג של ספורט כזה לצחוק עליי. ואז זה בייס אותי, כי אמרתי, תתנו לי צ'אנס. כאילו, זה היה כל כך קל לרדת עליי וכל כך קל... סוג של רשעות כזאת בכלל. זה לא רק השמחה לעד, זה סוג של ציד מכשפות. ועל מה? סליחה? את יכולה לזוז? ג'יי זוזי. לשים אריסה, טוב? זה הרבה קצת. לא נורא, זה טעים. אסתי גינסבורג מזמינה אותנו הביתה, למטבח, למקום שבו היא מרגישה הכי מוגנת. אני מרגישה חוצפנית, כי ישנתי 11 שעות. אבל הלכתי לישון מוקדם, 8:30. כאילו נראה לי שאנשים שוכחים שאת בת 24. אבל גם את תשכחי. כאילו אם את הייתי עכשיו מספיק כל היום, אז בסוף את גם תשכחי. כי זה לא משהו שמגדיר אותי גם. כאילו, רוב האנשים בגילי, את רואה שהם עדיין מחפשים את עצמם. הוא עובד פה, וכאילו... אתה לא במקום הזה. היא מנהלת חיים שונים ממה שיכולתם לתאר. בטח לא חיים של דוגמנית בינלאומית צעירה. מגיל מאוד צעיר קוראים לי זקנה. כאילו כבר מגיל, תמיד אני אוהבת את התה שלי ואת ה... להיות בבית ולישון מוקדם, אני מתה על זה. אז תמיד חברות שלי צוחקות עליי. כן. אל הבית הזה בצפון תל אביב היא חזרה ערב ערב, כדי למצוא את השפיות בתוך הסערה שהתחוללה סביבה בשנה הזו. למרות שהיא רגילה לחיות באור הזרקורים, שום דבר לא הכין אותה למה שיקרה רגע אחרי הפריים טיים. ערב טוב, אסי עזר, והכי חשוב, ערב טוב לכם שם בבית. מבחינת פופולריות זה כאילו לא הייתי מפורסמת לפני. זה מטורף. הייתה תקופה בהתחלה שממש לא יכולתי ללכת ברחוב. לקניון בכלל. כל שנייה עצרו אותי להצטלם. כאילו אמרתי, מה, כל כך הרבה אנשים עושים טלוויזיה? והזוכה היא כמובן השערוריה שכולם דיברו עליה במשך שבועות. אבל הפופולריות הזו יש גם צד זוהר פחות. על תקלות וטעויות בשידור אף אחד לא סולח. אסתי! כן. השעון מתקתק, מה קורה עם הצוות בהפתעה? טוב, בוא נבדוק איתם. הייתה לדעתי התוכנית השנייה השלישית שלי. שידור חי כמובן עם כל מה שמתלווה לזה, שזה הלחץ והסטרס. עדיין לא הייתי במקום שאני יודעת כל כך להגיב לפי מה שאומרים לי באוזניה. אודם וקיי, אתם מוכנים? אתם בחרתם שיר כבר? כן, בחרנו. איזה? בגלל הרוח של שלומי שבת. זורקים לך דברים באוזן, תשאלי אותו, תדברי איתו כאלה. אז היה לחץ, ואז פניתי לעמוס, אבל כאילו התבלבלתי במיקום שלהם. עמוס, אתה תסתדר עם דואט? הוא עמוס. סליחה, עמוס. אם אני אסתדר, כן. טוב, בסדר. ואז הגיעו הביקורות של אנשים שלא יכלו לעצור את עצמם. כתבו שהיא ריקה מתוכן, שהיא משעממת, שעדיף לה לחזור לעבודה הקודמת. לא נפגעתי, התרגזתי. כמה שאתה יותר מרושע ויותר צהוב ויותר נבזי, ככה יותר רוצים לפרסם את זה. ואין אף אחד שמטיל על זה וטו. יואו, איזה לחץ. כאילו, אני רגילה לבוא לפה בתור אורחת. אני לא קולטת שזה הרב שאני. היי! שוב, מה קרה לנו? כמה כמו היום? חנו, חנו. תראה. כמה, איזה 20, לא? כן, אני עושה כרטיסים. עכשיו, אחרי שהתוכנית ירדה, יש לה זמן לעכל את החוויה וגם לעשות קצת דברים אחרים. היא ארגנה ערב התרמה לילדים חולי סרטן. רק רציתי להגיד לכם תודה רבה. תודה רבה. שיהיה לכם בהצלחה היום. רגע, יש לי שאלה. זה השולחן של רני? אני מרגישה כאילו זה הבר מצווה של הבן שלי. אני מה זה בלחץ? אין לך מה, השיירות בחוץ ממלאות את הדרך. ביום שלישי נהייתי בטוחה שאנחנו מעבירים את זה אליי הביתה. כאילו, אמרתי הולך להיות לנו הקיץ של אביה. אף אחד לא יגיע,
בקושי בשלב ההוא קנו איזה 200 כרטיסים, היום אנחנו כבר בכמעט 600, לא? שלום, שלום. בערב הזה היא נעזרה בבעלה איש העסקים עדי קייזמן, הגרוש של עופרה שטראוס. הוא מבוגר מאסתי ב-17 שנה, ובאירועים מהסוג הזה, הקשרים שלו לא מזיקים. אני הולכת להחזיר לעדי את הספר טלפונים אחרי היום. התקשרת ומה אמרת? אמרתי שלום, אני אשתו של עדי, אני מארגנת ערב התרמה ואני אשמח אם תוכלו לתרום. אז עד כמה אתה מעורב בערב הזה? זה מה שאכלנו, ישנו ונשרנו בחודש האחרון. אסתי אמרה שהיא לבדת הספר טלפונים שלך והתקשרה בכל המקרים שלך. היום. זה גלית רק היום. איך את מרגישה, מדד הלחץ ירד? מוות, אני ממש התחרטת שיצאתי להנחות את זה. נורא. כדי להוריד את מדד הלחץ, הכי טבעי היה לגייס את החבר הקרוב. היא פחות מוכנה ממני, וזה כי אני כתבתי את הטקסטים אתמול. יותר פדיחות, דברי שעשית בכוכב הבא, דבר לא תעשי. אני אשמחה אם זה כאן לבוא איתך. וואו, טוב, אז אני מאוד מתרגשת, אז רק רציתי להגיד קודם כל תודה רבה לכולכם שהגעתם. אני רוצה להגיד תודה ענקית לדבר המושלם הזה שעומד לידי על כל הערב הזה. גם אתה תמחא כפיים! גם אתה! בואו. את האירועים של השנה האחרונה היא עברה כמעט לבד. ההורים שלה התגרשו כשהייתה בת 18. בשנים האחרונות אימא שלה חיה בארצות הברית. די התרגלתי לזה שאני גם מגיל מאוד צעיר כבר חיה די לא במסגרת משפחתית של בית. אבל זה חלק מהחיים שלי בתור מישהי שטסה ועובדת בכל העולם. עם אביה, האדריכל אריה גינסבורג, יש לה סכסוך מתוקשר. במרכז הסכסוך, הבית הכתום הזה שהוא תכנן, והיא ובעלה קנו ממנו. אתה עדיין כועסת? זה מעורבב עם הרבה דברים. הרבה רגשות. בהתחלה הייתי בשוק, והייתי וכעסתי ונעלבתי, אבל זה עובר לי, גם, זה עובר לי. עיקר המחלוקת סביב עסקת המחירה של הבית ששווה מיליונים. האב והבת התעמתו גם בתקשורת. את חולמת על סורחה? תראי, בסוף אין מה לעשות, הוא אבא שלי ואני תמיד אוהב אותו. זו סיטואציה לא פשוטה לאף אחד, ו... אין לי חלומות ורודים על דברים שיקרו. אמרתי לך, אני חיה עכשיו, ואם בעתיד, את יודעת, נצליח לפתור את זה ולהגיע לאיזשהו עמק שווה, אז אני אשמח. נשום. זה המקום שאת פורקת העצבים. אני לא אגלה לך איזה פרצוף אני מדמיינת. זה סוד. היא לא מהדוגמניות הדקיקות. למרות לא מעט הערות עוקצניות שספגה בעבר על המשקל, היא שלמה עם המידות שלה. וגם העבירה את המסר בקמפיינים שעשתה בעבר. דוגמניות רזות מדי לא עושות לך את זה. דוגמניות רזות מדי זה מפחיד אותי. זה מלחיץ. כאילו, אני לא רוצה להגיע לזה. הסיבה שאני מתמידה בספורט זה כי אני אוהבת את הכל. אם אני רוצה לאכול, אם אני אוכלת מהיום בערב יותר מדי, אז מחר אני ארוץ עוד 2 קילומטר אקסטרה. אתה יודע, זה הכל עניין של איזון. למרות שהיא לא חיה מדיאטה לדיאטה, היא דואגת להכניס ללוז שלה הרבה ספורט. 4 אימוני כוח בשבוע? כן. ועוד איזה 4 ריצות בשבוע. 50 קילומטר. 40-50 קילומטר. וואו. אתה רואה את העגל זהה שמבצבץ? ואם שמים לי מוזיקה טובה, אז אני יכולה פתאום לפצוח באיזה קטע ריקוד. אחרי שחזרה לשגרת החיים השלווה שלה, בין אימון אגרוף לעוד קמפיין, היא גם חולמת לפתח את קריירת השירה הקצרה מהעבר. קבלו את אסתי ואת עמוס של אסתי. Stars shining bright above you.
השירה מבחינתי זה הדבר היחיד בחיים שלי שעדיין לא פתור. זה תחום שאני בטוח ארצה לחזור אליו, והשאלה היא רק מתי ואיך. Stars fading, but I linger on dear, still craving your kiss. יש לי פחד מטורף מבמה ומאנשים. בעלי נגיד לא חשב שאני אעשה את זה. והוא היה בשוק. בסוף עשיתי את זה. ואז אחרי שסיימתי, כולם חשבו שזה היה פלייבק. מבינה? עד שכבר אני מצליחה ואני אומרת, יאללה, אני אעשה את זה ואני אוכיח לעצמי משהו. אז כולם חשבו שגם לא עשיתי את זה באמת. Dream a little dream of